שלום יאיר, שלום וטוב. אנחנו רוצים היום לדבר על בריאות, שאלה מאוד מאוד רחבה. אז בוא תספר לי, מה זו הבראה בעיניך? שותפות מטיבה. זאת אומרת, אני קצת אסביר ואני אספר. מבחינתי יש בריאות ויש הבראה. התהליך להתקרב לבריאות היא אקטיבית, ואני צריך להיות מקום שבו אני מגלה את התכונות שבי, על מנת לייצר לעצמי תהליכים. בשפה מוכרת קוראים לזה לצאת מסבל או להתחבר לבריאה. ולי זה חשוב מכיוון שאני יודע שלא מצאתי תשובה מאף שיטה שיודעת להסביר במה מדובר. ומבחינתי זה יתרון, מכיוון שזה משאיר לי טווח תנועה, טווח בחירה, טווח של לימוד, טווח של התנסות, טווח של היכרות. זה תהליך שהוא לדעתי הוא מאוד דרמטי בחיים שלי, ואנחנו כנראה קצת נדבר על זה. אז בוא תפרט יותר ותסביר לנו איך מייצרים בכלל הבראה. אני חושב שזה קצת יכול לתעתע, כי הבראה קיימת, היא מוצר בטבע, ובמקביל אני צריך להיות במקום אקטיבי בשביל להתחבר לשם. נאמר ואני לטאה, אז אני אומר שאני צריך כרגע להתחמם בשמש, מכיוון שזה מה שיש לי. קוראים לזה דם כזה, דם כזה, דם קר וכולי. אנחנו בעלי דם חם, אז מה שקורה הוא אני צריך איזשהו אמצעי חיצוני על מנת שיאפשר לי להתחיל להתנועע. אני כיצור אנושי, אני יכול להפעיל, לעשות איזושהי אקטיבציה כדי לווסת לעצמי את תהליך החום קור. אפשר לקרוא לזה בשמות, נקרא לזה מדעיים, היפופיזה או אזורים במוח או תהליכים של ויסות הורמונלי ומערכות עצביות וכולי. אבל עדיין יש לי איזשהו תהליך שאני צריך להיות שם פועל. ואחד הדברים שאותי תמיד מעניין זה להיות במקומות שבהם הבראה לא קורית. ואז מה עושים? Mm. אז איך מתחמקים באמת מההבראה? אני חושב שזה תהליך גילוי שהוא מפעים. אני יודע שהרבה פעמים צריך להיות לא נורמלי בשביל למצוא את הנורמלי. זאת אומרת, אם אני אהיה במקום שהוא מסתמך על אידיאולוגיות והולך אחרי סמכויות והולך אחרי אידיאולוגיות, אני לא אמצא. אני יכול להגיד את זה מכיוון שלי דבר חשוב בחיים זה לגלות את התוצאות, לגלות מה קורה, ואני חוקר אנשים שהם נקרא לזה מבריאים ממצבים בלתי אפשריים. כרגע נדבר על מחלות פיזיות ומנטליות, קוראים לזה פסיכיאטריות בשמות של ימינו, אבל עדיין יש גם מצבים נוספים, כמו למשל איך אני מבריא את הכלכלה שלי, איך אני מבריא את מערכות היחסים שלי עם אנשים קרובים, איך אני מבריא את מערכת היחסים שלי עם מזג אוויר, עם name it. זאת אומרת, יש לנו כל כך הרבה אלמנטים במרחב שהייצור האנושי מצד אחד קיבל איזשהם תכונות עילאיות, ומצד אחר הוא מאוד מסתבך במימוש שלהם. ושוב, שיהיה מאוד ברור, אין לי איזשהו מוצר מדף, אני גם לא רוצה שיהיה לי מוצר מדף. כל הפתרונות האלו של מישהו יודע מה הבעיה ומישהו יודע מה הפתרון, אני יודע שהוא לא תקף. אוקיי. אתה יכול קצת לתת דוגמאות של אנשים שעברו תהליכי הבראה מאוד מעניינים לדעתך? כן, אני גם אספר קצת על עצמי, על התהליכים. אני לומר שנכון שאני מכיר הרבה ספרות ויש לי הרבה ידע, ו... ואני התנסיתי בהרבה מאוד שיטות, באומנויות תנועה, באומנות מגע, עשרות שיטות נשימה וכולי וכולי. זה אוקיי. כתהליך לימודי.
עכשיו אני צריך לראות איך אני מממש את זה, שזה הנושא שמבחינתי הוא המעניין. איך אני הופך להיות כזה שיודע לממש רעיונות, נגיד, ולמדתי נשימה. איך אני יודע איזה נשימה מתאימה לאיזה מצב, באיזה נושא? לחום קור, לתהליך של תזונה, כשאני אוכל אוכל שהוא לא נוח לי, אם אני קצת משתנק, או יש הרבה מצבים שבהם אני צריך לממש את התהליך הזה שנקרא נשימה. הוא חלקו, נקרא לזה אוטונומי, כן, קורה מעצמו, וחלקו אני צריך להיות שם במקום שאני יכול לשפר אותו, לשכלל אותו, כן? חלקנו מכירים אולי את השיטות של ווים הוף. ווים הוף, זה נקרא The Iceman, או הבן אדם שמצליח להתמודד עם מצבים מאוד דרמטיים של קור בצורה מאוד קיצונית, הוא מסתמך, אני לא יודע, אני לא יכול להגיד רק, אבל כמובן הרבה על העניין של נשימות, תרגילי נשימה. והוא גם למד וגם פיתח וגם שכלל, אבל יש תוצאות. התוצאות הן קובעות. הבריאה מבחינתי היא מקום שאכפת לו מאיתנו. אני חושב שהמקום הזה שאני פגשתי את האנשים שהבריאו ממצבים בלתי אפשריים, הם היו חייבים להיות לא נורמליים כלפי הנורמה שהם חיו בה. אלו, תפרט קצת, תן דוגמה. כן. אז אני אתן דוגמה על מישהי ועליי, כן? מישהי שבמושגים של העולם המדעי המוח שלה התחיל להימס, האונה, יש לנו במוח חלקים שונים, אונה אחת התחילה ממש, ראו את זה ב-MRI, התחילה להיות נוזלית, והשנייה התחילה לקבל כתמים לקראת, התחילה לאבד את עצמה, לא הכירה אנשים קרובים אליה, לא ידעה איפה היא גרה וכולי וכולי, כאבים, אבל היא עשתה תהליכים מאוד דרמטיים עם עצמה, ועם מקומות שהיא הסכימה להכיר בחייה, והיום היא חיה מצוין, היא סוג של קואוצ'רית, והיא אדם מעניין ומלא חיים וכולי. היא הלכה לכל המומחים הנחשבים, וכולם, איך היא אמרה, זה מה שהם אמרו לנו, זה מה שאמרו לי, כן? אין מה לעשות, זה מה ש... אוקיי? עכשיו, האין מה לעשות, זה באזור מסוים. זה כמו שהרבה פעמים אנשים צריכים לזוז לאזור אחר בשביל למצוא פתרון. אבל לזוז זה לא רק גיאוגרפית, זה בעיקר מנטלית ומהותית. זאת אומרת, המקום שהיא זזה, זה המקום שהיא הסכימה לעשות סדרה ארוכה מאוד של דברים, שהם יכולים להיחשב פריקים, יכולים להיחשב לא נורמליים, יכולים להיחשב הזויים. אבל עוד פעם, אני אחזור קצת לעצמי, כשאני התחלתי בשיאצו בסביבות 79, אז אני הייתי הזוי, תלוי בעיני מי. השאלה אם היה חשוב לי התוצאות, או אם זה מקובל או לא מקובל, כן? אני עוד 3 חודשים בן 70, התחלתי בערך בגיל 16 וחצי לנסות להכיר מה קורה בעולם, אבל ההיכרות שלי היא רוצה להתחבר אל הדברים ולא דרך מסכים, לא דרך אידיאולוגיות, לא דרך מה שאנשים אומרים, לא דרך אם זה מקובל או לא מקובל, אלא אם זה עובד או לא עובד, אוקיי? אז נגיד בשנות ה-70 כל העניין הזה של אנרגיות מרידיאנים היה whatever נקרא לו. מופרע, לא הגיוני, לא קיים, מה פתאום, שטויות. ואתה בן אדם רציני, ואיך אתה חושב ומנסה דברים כאלו. זו תשובה מבחינתי לא תקפה, היא בסדר, אבל זה לא מה שקובע, כן? זה כמו כל מיני דברים שאפשר להגיד שאם אנחנו נשארים בדעות של המאה ה-13, אז אתם יודעים איפה היינו חיים, באיזה סבל וכולי. לא שלא פיתחנו סבל אחר, כן? אנחנו מאוד מיומנים, המין האנושי, ואני לא אומר את זה בציניות חלילה. אנחנו מאוד מיומנים לנסות לשחק איך אנחנו מתרחקים מהבריאה. אז ב-2014, ככה לפני ראש השנה, הייתה לי תקופה ארוכה של חודשים רבים שבהם אני כמעט עברתי מהעולם.
עברתי תנאים ומצבים שהם נחשבים מאוד קיצוניים מבחינת כאב וסבל, וירדתי במשקל והייתי קרוב ל-40 קילו וכמעט נעלמתי. אני הבנתי שאני חייב לעשות משהו עם עצמי, זאת אומרת, הנושא הוא, זה היה להתחבר לאיזושהי רמה אחרת של תהליכים בתוכי, והסכמתי לזה, הסכמתי לשנות סדרת דעות. אני, כמובן שגדלתי בסביבה נורמטיבית, אז נשארו בי שאריות של שיפוטיות, שאני לא מכיר אידיאולוגיה שאין בה את זה, ומה שקורה הוא זה שאני הייתי חייב לנקות מעצמי תפיסות מאוד חזקות, עמוקות, שאני לא כל כך הייתי ער להן, והטבע דחף אותי ויצר אצלי תהליך שבו הייתי צריך להוציא ממני, לפנות ממני, שכבות שהן היו מאוד עמוקות, מאוד נסתרות, מאוד כאלו אפשר לקרוא להן נקודות עיוורות, כן, ובזכות זה היום אני במקום הרבה יותר מבין, יותר קשוב, מספיק יותר מיומן, כי זה חלק מבחינתי הנושא הוא לא להיות במקום יודע, כמו שאמרתי לפני כן, להיות במקום שמוכן כל הזמן לייצר שותפות מטיבה. שותפות מטיבה זה במקום שבו אני יודע שהטבע מנסה להציע לנו כל הזמן. אם אני בא עם איזושהי אידיאולוגיה כזאת חד ערכית, סוציאליזם נכון, קפיטליזם נכון, ימין נכון, שמאל נכון, גבוה, נמוך, אני יודע שהשפה הזאת היא שפה שלא יכולה להיות לא אלימה. היא מחייבת אלימות, היא מחייבת שחיקה, היא מחייבת התנצחות אינסופית, והיא כמובן מזמינה את המקום המאוד מוכר, שאני הכרתי אותו הרבה שנים, את המקום הצדקני, אני הייתי יודע להיות צדקן מעולה. ומבחינתי אני הפסדתי את עצמי כשהייתי צדקן, וזה לקח לי סדרה ארוכה של תהליכים, ש-2014 היו שיא, אבל הם היו מקום שבו אני הייתי חייב ללמוד וללמד את עצמי איך לייצר משהו אחר. זה לא להגיד, טוב, אני עושה מה שאומרים, או אני לא עושה מה שאומרים. זו שפה בינארית, אלא איך מייצרים שותפות עם כל מי שאני פוגש, וזה לא חשוב אם זה נהיגה בכביש, או אם זה במקום של מערכת יחסים עם אנשים קרובים, או אם זה תזונה. זה תהליכי למידה שכל הזמן משתכללים בהם. ובמשך הזמן ראיתי איך זה דבר שאפשר לממש אותו, כן? שזה מבחינתי הדבר המעניין. אז הנה, סיפרתי קצת דוגמאות. טוב, הבראה זה מושג מאוד מאוד מוכר. נכון? כולנו מדברים על הבראה ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה זה, אוקיי? הוא יכול מאוד לבלבל, למלכד. בבקשה, תן את משנתך. אה, אני, אולי כן ברור, אני שמח להתבלבל. אני לא במקום אני הייתי בהרבה מאוד, אם אני אתן דוגמה. אנחנו, מי שמראיינת אותי זו זוגתי בתור, שתהיה. וכן, ואנחנו כמה שנים בתחילת שנות ה-2000, עבדנו, עם מה שנקרא פיגור עמוק ואוטיזם קשה. ואנחנו לא למדנו את זה ולא באנו לזה ממקום של למידה, אלא והיינו פרילנסרים, זאת אומרת, היו צריכים להזמין אותנו כי אנחנו טובים. זאת אומרת, לא היינו שכירים. זאת אומרת, אם היינו טובים, מזמינים. אם לא טובים, לא מזמינים. עכשיו, אנחנו שמענו את זה פעמים רבות. אמרו לנו, תשמעו, אתם מוזרים, אתם עושים דברים מוזרים, החבר'ה נהנים, אז תמשיכו לבוא.
ולא רק נהנים, אלא דיברו דווקא על שיתוף הפעולה שאיזה אבא אמר איזה יום אחד. אני חשבתי כל השנים שהבת שלי זה איזה גוש בשר שלא מגיב לשום דבר, הוא אומר, פתאום אני רואה אותה שמחה, מגיבה, זזה, ואלה היו הדברים, זה לא, זה היה מאוד מרגש לראות את הילדים האלה מגיבים, עיניים שמחות, עיניים גדולות, זה היה ממש מרגש. עכשיו אתה? זה, אז מה שקרה זה שאנחנו לא באנו אליהם במקום שבו הם מסכנים, או הם לא נורמליים, או הם לא בסדר. עכשיו, אין כל כך עם מי לדבר על זה, מכיוון שרוב הגישות אומרות, יש נורמה שיודעת איך לחיות, ומה הנכון, והם, מה לעשות, הגורל, כן, הטבע. מבחינתי הטבע מביא אותם, כי יש צורך במשהו במסר שהם מביאים, כן? שיהיה קצת ברור. אני לא יודע למה לחבר את הטבע למושגיות המוכרת. מבחינתי, אנשים משתמשים בהרבה מאוד מושגים, אם דתיים או מדעיים, או שבט המאורים, או אינדיאנים, או כל מיני קבוצות שיודעות מה זה הטבע. אני לא, אני גם לא רוצה לדעת, זה לא מעניין אותי. אני יודע שיש פה, התחושה היא, זה לא ידיעה שכלית, התחושה היא שיש פה משהו שכן אכפת לו מאיתנו, שכן מנווט, הוא כן, whatever נקרא לזה, ברא אותנו, יצר אותנו, מכוון אותנו. והתהליך היה שכשאנחנו מספרים יחד עם הילדים, אז עשינו איתם שותפות, עשינו איתם הרבה תהליכים, המון, המון. שום תהליך לא היה ורבלי. אני מאוד מיומן ורבלית. אני הייתי, הרציתי והנחיתי וניהלתי אשף. והפעלתי, כן, אני ישב במילים. אבל מה שקורה הוא, אני הבנתי שאני רוצה לעבוד עם משהו שאין שם את הכוח הזה. אין, כן? בני אדם משתכנעים בקלות ממילים. קצת תלבושת, קצת טון, קצת מבנה משפט, קצת כל מיני כאלו דברים, וזה משכנע. אבל עם החבר'ה האלו, זה לא עובד. זה לא משנה אם אני פרופסור, אם אני whatever, אם אני פרופסור או סתם פרוססור, תשמע, אבל פרופסור. דווקא האוכלוסייה הזו, הילדים האלה, הם יופי של דוגמה לבריאות, אוקיי? קח את זה מפה הלאה. אז צריך קצת להבין, מכיוון שזה לא בריאות במובן הזה שאנשים כולם בריאים, אין להם שום בעיות, בדיוק, אוקיי? אלא בדיוק. אלא במושגים שאני חי, הם משקפים דברים. עכשיו השאלה היא, אם אני לומד מהשיקוף הזה תהליך שעושה בו שותפות, או אני בא לו אליו ממקום של כזה המבנה הרגיל, של מסביר, אומר, תרחיב קצת את השותפות, תרחיב את השותפות. כן, אז השותפות הייתה ממקום שבו אנחנו הבאנו הרבה אמצעים, המון אמצעים, כן? נגיד, והבאנו טיג'יריטו, אוקיי? וניגענו קצת. אז התהליך היה לקלוט איזה צלילים יעבדו איתם, ואיזה צלילים פחות, ותוך כדי תנועה אנחנו שמה התקדמנו. שם האתר שלנו נקרא התהוות. התהוות זה אחד המושגים שקיים גם בעולם הבודהיסטי, הוא קיים גם בעולם היהודי, בקבלה ובעוד מקומות. זה מושגים מאוד מעניינים, אבל הם מבחינתי הם הנושא שעוסק בשילוב בין מה שאנחנו קוראים עתיד לבין מה שאנחנו קוראים עבר, אוקיי? האינטגרציה הזאת היא ברגע שאנחנו קוראים לו הווה, שהוא הרגע שבו אני יכול לחיות, אני לא יכול לחיות לא בעתיד ולא בעבר. זה בלתי אפשרי, אני לא מכיר את האפשרות הזאת. לחיות, אני לא מדבר לנסות להרגיש דברים, כן? אפשר להרגיש זיכרונות. אבל מה שקורה הוא זה שאני יכול לראות שהם מאוד נמצאים, החבר'ה שכרגע תיארנו, הכושר שלהם להיות בכאן ועכשיו הוא פנומנלי. מה הסיפור שסופר על האבא הזה, שהוא חי עם ביתו ומכיר אותה, והמטפלים אמרו גם כן דברים
whatever נקרא לזה, כאלו דרמטיים עלינו. אבל מה שקורה הוא, הם חיים כאן ועכשיו. אם מעניין להם, הם משתפים פעולה, אם לא מעניין להם, הם לא משתפים פעולה. ואנחנו הסכמנו עם עצמנו לייצר איתם שיתוף פעולה. ודברים קרו, לא ניסים, כמו עם אנשים שהם קוראים לזה חולים. אני לא חושב שדברים ניסים על הגברת שסיפרתי לפני כן. זה ממש לא נס, זה עבודה קשה. אני אמרתי תמיד לאנשים, הדבר היחיד שאני יכול להבטיח, כשאנחנו נפגשים, זה עבודה קשה. אני לא יכול להבטיח שום דבר אחר. את זה אני יודע כן, ונוכחות שחלק מהעניין. להיות בנוכחות, זה חלק שמתרגלים אותו בסדרת עולמות, מי שמכיר בעולם הבודהיסטי מתעסקים בזה הרבה מאוד, אבל לא רק. כל העניין הזה של להיות נוכח, הוא מושג שהוא יכול להתחיל לדבר על הבריאות, ואז ממילא ההבראה יכולה להתפתח. עכשיו, כשאנחנו עשינו הבראה עם החבר'ה האלו, המיוחדים האלו, אנחנו הסכמנו, להתחבר אל הדבר הזה שקוראים לו, איך לקרוא לו בשם אחר? אז אנחנו כרגע משתמשים במושג שנקרא לו מיוחדים. גם החבר'ה בעולם הפסיכיאטרי שפגשנו, הם גם כן לא פעם קוראים לעצמם מיוחדים או רגישים או שמות אחרים ולא בשמות. מבחינתי ברגע שנותנים כותרת פתולוגית, הסיכוי להבין הבראה או לייצר הבראה הולך ונמוג. אם אני שם כותרת שלא מכבדת, אני אתרחק. אם אני שם כותרת שמתקרבת, אני אמצא. כן, אולי חלקנו כבר פגש את זה, אבל חלק מהגישות האלו מדברות בצורה מאוד ברורה, שככל שהבן אדם מתקרב לעצמו, הוא מבריא, וככל שהוא מתרחק מעצמו, הוא נהיה חולה. אז אם אנחנו מדברים על הבראה, אנחנו מדברים על להתקרב, אבל אני יודע, אני חי עכשיו בתקופה שכל העולם של העצמי עוסק בנהנתנות. כי לכאורה אנחנו רוצים לברוח מסבל, אז בואו נעשה מה שבא לי. ואני יודע אני חוזר למה שנאמר לפני כן, השפה הבינארית הזאת היא שפה שהיא מתסכלת, מסוכנת. כן יש מצבים שבהם לומדים את התהליכים, לכן אמרתי, התוצאות. אז מה שאני מחפש זה לאיזה תוצאה אנחנו מסכימים לייצר, כמו למשל עם הילדים האלו, התחייבנו לעצמנו שאנחנו רוצים לייצר מצב שבו הם ואנחנו משתפים פעולה. הם לא היו פסיביים, הם היו שותפים. הבאנו כל מיני אמצעים, חוטים, חבלים, מראות, מקלות, המון דברים. אבל התהליך היה לעשות את זה ביחד איתם. למדנו ביחד איתם. בהתחלה כמובן לוקח זמן, מפשירים, הם לא אנשים, מה זה האנשים האלו, כן? אנחנו רגילים לסוג מסוים של אינטראקציה. פתאום אנשים מתייחסים אלינו ממקום אקטיבי, אז זה לוקח זמן להפשיר, אבל זה קרה. וזה מה שאני מנסה להציע לבני אדם, מנסה להציע לעצמי. אז להיות במקום, בוא כן. נחזור לשאלה של איך מתחמקים מהבראה. איך מה? איך מתחמקים? איך אני, אני אנחנו יכול, האנשים, יש לנו כל מיני סיבות, תירוצים, אנחנו יודעים יפה מאוד להתחמק מהעבודה כמו שדיברת עליה. אז בוא נרחיב את זה קצת. אני יודע איך אני התחמקתי. אני יודע שהתחמקתי בשיטות שבהן אני הייתי ברצון הזה להיות שייך לקבוצה שתגונן עליי ותחבק אותי ותגיד לי שאני בסדר ואני טוב, והייתי יכול להישאר באקדמיה ולהגיע ל-whatever, כל מיני דברים, ויכולתי לחשב ככה וככה. ואני גם, תהליך קודם לכך, זה התהליך שבו בגיל 13 התחלתי לשאול שאלות. באתי לעולם דרך משפחה דתית, ואני הייתי מאוד, מה שנקרא מקפיד, היה אכפת לי מאוד מהדברים האלו, ובגיל 14, 15, 16 כבר יצאתי,
מכל העולם הזה. ואני יודע שהתחמקתי אז, לפני כן, כשאמרתי אני צריך את החברה הזאת, שהיא תחבק אותי ותיתן לי גיבוי, ואחרי זה חשבתי שהאקדמיה היא כזאת שבאמת מוכנה לחקור. ואני שוב אומר, אני חושב שאנשים עושים את זה מכוונות טובות, כן? גם העולם הדתי וגם העולם האקדמי והרבה עולמות עושים את זה עם כוונות טובות. אני יודע שלהתחמק זה לא להיות מחויב לתוצאות. והתוצאות שאותי מעניינות זה תוצאות בטווח הארוך. פחות בטווח הקצר. הטווח הקצר הוא חשוב. וזה בדיוק מה שאני התרגלתי, לחיות בטווח הקצר. זה השפה הבינארית, שאני יודע בדיוק מה נכון ומה לא נכון. ואני יודע להגיד בסדר, לא בסדר. טעים לי, לא טעים לי, וכולי, כן? שוב, דוגמה, כן? אז כשהייתי בן 20, בשנות ה-20 התחלתי ללמוד שיטות תזונה טבעיות. ועוד פעם, היינו קבוצה מוזרה, נקרא לזה ככה, שהתחילה ללמוד את העולם הצמחוני והטבעוני, והיו מעט אנשים בארץ שהתעניינו בזה, הייתה חנות אחת, והיה לי מעניין ללמוד את זה עם עצמי. עוד פעם, האם זה מוזר או לא מוזר? אז אני הבנתי שאם אני רוצה להתחמק מההבראה, בוא נחיה סבבה, נקבל את המקום, נקבל מעמד, נחיה חיי נוחות, ובמושגים שאנחנו כבר מדברים עליהם, אנחנו קוראים לזה חיי נכות, כן? cripplehood, הבנתי לעצמי שאני לא רוצה להתחמק, אני כן רוצה לבחון את הדברים. וביקשתי באינטראקציות שבהם הייתי בשיח, כל שיח שאני מקיים אותו, איך אנחנו מייצרים שותפות מטיבה, טווח ארוך. ואני למדתי איך מתחמקים. לא נוח לי, לא מתאים לי, לא בסדר, זה קשה, זה עזוב אותי, זה לא מובן, זה, זה קצת שטויות, אלו מילים שמבחינתי הן פחות רלוונטיות. אני לא אומר שזה לא קורה, כן? אני לא לוקח כל דבר, אבל ההסכמה היא מבחינתי להיות במקום נוכח שאומר בוא נבחן, מי יודע, אולי, כן? מי יכול להסביר לי שמרידיאנים זה שטויות? מי שלא מבין, מי שלא מכיר, מי שלא חווה על בשרו את הדברים האלו. אבל אם הוא חווה ונותן פרספקטיבה ונותן עומק, אז אני אומר, יש פה כאן איזשהו שיח שהוא רלוונטי, שהוא מעניין, אוקיי? אותו דבר בתחומים אחרים, כשמישהו טוען טענה, אני צריך שתהיה אמינות מאחוריה. אני מכיר ברמה כזאת שאני לא פוסל, אוקיי? אני אסביר. אם אני רוצה להתחמק, אני פוסל. אני גם לא אומר שאני מקבל. דיברנו על בינאריות. אבל אני לא פוסל. אני מנסה לייצר תנועה חדשה. אם אני אייצר תנועה חדשה, הניסיון האישי שלי אומר, זה שאני אקלע, אני אמצא. שוב, זמנית. אני מאוד מזכיר. הפתרונות שאני מכיר הם פתרונות זמניים. כל פתרון שאומר לי זה הפתרון, מבחינתי לא תקף. זה פתרון שטוב לזמן ועכשיו. יש מושג קבלה שאנחנו לא נרחיב אותו, שנקרא עשן, עולם שנה נפש. אז יש פה תהליכים שצריך לדעת להתאים אותם. וכשאני לומד את התהליכים האלו, אני פחות מתחמק, ואני כן תודה רבה, מוכן להיות יאיר. במקום כזה. לא, אני לא רואה את השעון, וואי, וואי, זה יש לך עוד מבלבל אותי. 55, איך, אתה 50 רואה אותו שניות. מצוין. סליחה. כן. רציתי לעצור אותך באמצע. הנה עצרת. חסרת סבלנות שכמוני. לא יודע, אם מצאת אותה אז את חסרה, אבל אם את מצאת, אני עוד לא מצאתי את הסבלנות, אז כן, אני חסרה. אוקיי, אוקיי, אז עצרתי אותך באמצע, אז אני באמת לא אגיד לך באמצע. עכשיו תודה רבה. וכמו תמיד, בתור זוגתך שחיה איתך, תמיד מעניין לי לשמוע אותך, וגם הפעם. אז תודה, ותודה יעל, ותודה ונתראה לכולנו. בפעם הבאה. תודה.